לפעמים אני אומר להורים שלי שינתקו לי את האקסבוקס, כי אני מרגיש שאני לא יכול לשלול את זה, ואני רוצה כל פעם עוד משחק ועוד משחק ועוד משחק. זה מנתקים אותו ושמים לי אותו במקום שאני לא אוכל להגיע אליו. איתוש! ואז אם הם רואים שאני כבר עברתי את המבחן ויצא לי ציון טוב, אז הם מורידים לי אותו חזרה. איתמר, אלון, יאללה, בואו. כשאני באמצע משחק ואני רואה שאני עוד לנצח, אז אני אומר לה, שנייה, אמא, אני בא, ואני ממשיך את המשחק. שנייה, ועוד שנייה. System shutdown. היי, אני תמר כהן, בן 9 מתל אביב, ואני מכור לפורטנייט. יש לי פורטנייט גם באקסבוקס, במחשב, וגם בטלפון. תקפוץ, אוקיי? יוצא ישחק בין 5 עד 6 שעות ביום. הכי הרבה זמן שישבתי על משחק, 6 שעות רצוף, בלי הפסקה של אוכל ושתייה. בחודש האחרון הוצאתי כמעט 1,000 שקל על כל מיני V-Bucks ובאטל פאס רק על פורטנייט. אפשר להכניס את המספר כרטיס אשראי של ההורים. אם אין לך סקין בפורטנייט, יכולים אפילו לצחוק עליך בבית ספר על זה. אני לא חושב שזה די פרי. לא, הם רכו אותי. אני עם 15 קופסאות, אחי. היה איזה שבוע שהוא לא הלך לצופים, והוא עדיף לא הלך לחברים, ואז הבנו שהגענו לאיזשהו פיק שחייבים לנהל אותו רגע, והייתה לנו שיחה, והוא ממש הבין שזה סוג של התמכרות, וצריך לעשות גמילה. והוא יזם באמת מהלך לפרק את האקסבוקס, שלא יהיה לו זמין ושהוא לא יתפתח. מראשון עד רביעי אסור לשחק, אז בשיש שבת אני רק צריך לבקש רשות. אני יכול להגיד שלפעמים, לפעמים אני למעלה. האור של מתחת לזמיחה. ומגלים אותי, אז לוקחים את הטלפון. אני רוצה להגיע לרמה שאני משתתף בטורנירים למעמדים גבוהים, כמו היוטיוברים שאני צופה בהם. אני רוצה להיות חצי גיימר, חצי טייס ועוד כמה מקצועות. נגמרה לי עתינה.